להיות פה מאוד מחמם את הלב, שברור שאנחנו מיעוט, אבל בוודאי לא מבוטל. זה באמת מחמם את הלב. יש לנו היום הרבה אנשים שכל אחד בעל זכויות או בת זכויות רבות בעשייה שלשמה אנחנו מתכנסים כאן. הייתי רוצה למען הכבוד הרגיל להתחיל באמירה אחת שקשורה אולי באמת בישעיהו ליבוביץ'. ההיסטוריה של יש גבול כתנועה מתחילה מתישהו בימים, כמה ימים שקדמו למלחמת לבנון הראשונה ב-82 ובחודשים, שבועות בחודשים שלאחר שפרצה המלחמה הנוראה היא. כמובן היו סרבנים קודם, חבורה מאוד נכבדה של בודדים שהקדימו אותנו, כן? גיורא נוימן וגדי ואיציק, בוודאי עוד כמה אחרים שאסור שנשכח אותם, אבל כתנועה יש גבול צמחה ממלחמת לבנון. וזאת הייתה תנועה שאני זוכר את הימים הראשונים, עוד שקדמו למלחמה, שניסתה לתת לעצמה הגדרה, אין ביש גבול פוליטבירו, ואין ביש גבול איזושהי חבורה שקובעת מהי האג'נדה, גם לא היה צורך, היה ברור שיש גבול לתנועה שהיא זמנית, בקרוב לא יהיה צורך בה בכלל. הזמן הזה קצת מתארך, ויחד עם הזמן שמתארך, אני חושב שמתארך קצת המנדט שיש גבול אף פעם לא הגדירה לעצמה, אבל הוא שם באוויר. כמובן, המילה המכריעה שסביבה נאספים, כל מי שנאסף סביב יש גבול והתנועות שצמחו אחריה, היא סרבנות. אני זוכר שישבנו מתישהו ב... אחת הדירות הסטודנטיאליות הקטנות סביב מחנה יהודה בירושלים, שניים שלושה מן המרצים היינו אז באוניברסיטה ולא מעט מן הסטודנטים, וישבנו שם והיה די ברור שמשהו הולך לקרות, והייתה באמת התכנסות ארוכה להחליט מה בדיוק הסגנון של אותו מכתב שאנחנו מפנים אותו לשר הביטחון ולרמטכ"ל. והרעיון הבסיסי של העניין הזה היה שאנחנו חוששים שזה מה שהולך לקרות, ואנחנו מבקשים כבר להודיע מראש, אל תקראו לנו לבוא, כי לא נבוא. משהו בנוסח הזה, כמובן, כמו מישהו שיודע שיש גם עורכי דין באזור, ויש משפטנים, ויש אויבים בסביבה, אז ההתקדשות הייתה רבה על השאלה המדויקת של הניסוח, אבל זה היה הרעיון. אנחנו יודעים שאתם בקרוב עושים את הדבר הנורא הזה, שאין בו שום צורך, אתם מתכננים את זה, זה לא ייפול עלינו כרעם ביום בהיר, מודיעים לכם מראש כך וכך. וכמה היה כתוב, אנחנו חיילי וקציני צבא הגנה לישראל וכן הלאה. אני זוכר שהיה לנו דיון מאוד חשוב, אולי צריך שהוא יהיה איזה מין שוק של פרק באיזה סמינר של כל המחלקות של עומדות ג'נדר. בלשון נקבה לא, אנחנו, באמת הייתה שאלה, מפני שהיה ברור שאם עומדת לפרוץ המלחמה, לא הולכים לשלוח את הצווים, צווי שמונה האלה, לבחורות. ואני כבר אז אמרתי, יש לנו בנות זוג, ולמבוגרים בינינו יש אולי בת, ומה עם אלה? וגם כל סרבן, זה ברור שזה גם פחות או יותר כמעט תמיד המשפחה כולה, וזה כולל את האישה, וזה כולל את הבת, גם אמהות לא כל כך זקנות, וכן הלאה, אבל זאת הייתה שאלה רצינית מאוד. אני לא זוכר איך פתרנו אותה, אבל הדיון היה דיון רציני. יש שתיים, שלוש משפחות שהן כמו המייפלאואר של הסרבנות, משפחת קמינר, בלי ספק אחת מהן. רמי אלחנן מייצג משפחה אחרת. וכמובן מכאן שלוחה, שלוח החיבוק של כולנו לתאיר קמינר. היא כמובן, היא כמובן לא הראשונה, ואני מעלה על דעתי שבתור נכדה של ראובן, היא אולי לא תהיה האחרונה גם. אבל זה מעניין, פתאום היא לא הראשונה מן הבנות, וסוג של הקריאה שעליה היא צריכה לסרב, או לה היא צריכה לסרב, משתנה. יכול להיות שהסרבנות היא לא אני מסרב או מסרבת ללכת עכשיו להיכנס למלחמה בלבנון או לשרת בשטחים,
או ללכת לשרת במחנה מעצר, אלא אני לא יכולה להרשות לעצמי להתגייס בכלל, וזה אתם כן קוראים לי, אז יש מקום להגיד, אם תקריאו לי אני אסרב, ואכן אני מסרבת, מפני שכמעט אי אפשר היום להתגייס לצהל ולא להתגייס לכיבוש. אני מצפה שבכל רגע מישהו יזרוק פה רימון גז מדמע, מפני שאני לא מתאר לעצמי את יעקב מנור בלי גז מדמע. אני ראיתי אותו כל כך הרבה פעמים עולה מתוך ענן שגז מדמע, שקשה לי להכיר אותו בלי זה. יעקב הוא הקמבץ, קצין המבצעים של מחנה השלום. אני לא יודע כמה עשרות הפגנות השתתפתי בהן על פי קריאתו, וכשאני וחבריי, חבריי ואני, מפני שכאשר יעקב מנור קורא, לא אומרים לא. אי אפשר להגיד לא ליעקב מנור. זה אחת ממעלותיו הגדולות. המעלה השנייה, שאני מעריך אותה מאוד מאוד, זה היכולת שלו לאחד קבוצות שונות. להביא קבוצות שונות, לשתף פעולה בפעולה, במסיק זיתים, בהפגנה, בבניין בתים שנהרסו, וכל הפעולות האלה שעשינו בהן, לא די ולא יותר. אולי זה רגע טוב לעשות בקיצור נמרץ חשבון נפש. האם אנחנו הפסדנו במערכה או שניצחנו במערכה? זה תלוי בטווח הזמן. אני חושב שאנחנו, המחנה הזה, אני גם כן חשבתי שיהיה פה מניין, ולמרות חולדאי, יש לנו התכנסות לא קטנה. אינני יודע כמה תנועות שלום יש בארץ כרגע. אני משער שזה משהו כמו 100. אבל האם אנחנו ממצים את הכוח הלא קטן שיש לנו ביחד? האם חוץ מזה שכל אחת עושה בפינה שלה את המקסימום, לא דרוש שתהיה תנועה אחת גדולה שתכלול את כולם? בדרך לנה, נכדתי שאלה אותי, פטל קוראים לה, היא שאלה אותי, אבא, סבא, אתה תזכיר אותנו? אז אמרתי לה, בטח, כי בגללכם אני פה. אז הנה, פה הנכדים שלי גם באו למקום. אפתח בציטוט משל פרופסור לייבוביץ'. מה שנעשה בשכם הוא ככל מעשה הדיכוי והרשע המבוצעים בשטחים. תוצאה הכרחית מעצם העובדה שאנחנו מקיימים שלטון כיבושי על עם אחר. שלטון כזה אי אפשר שלא ינהג בכל דרך הדיכוי והרשע. והדרישה שימנע ממעשים כאלו היא כדרישה שלא להירטב בהליכה בגשם. כמה מילים על עצמי, אני נולדתי בתל אביב למשפחה של מהגרים. תודעתי והשקפת עולמי עוצבו בהשפעת הבית הפרולטרי והמסגרות בהם למדתי ואליהן השתייכתי. אני יציר המאה ה-20, המאה של האידיאולוגיות הגדולות, ואין לטעת בי, אני סוציאליסט. אני מתרגש קצת. אני מבקש להתמקד בעיקר בשני נושאים, קדושת החיים וזכויות האדם,
שני נושאים השזורים זה בזה. אפתח בבית משירו של פרידריך שילר, עוד אל השמחה, שאפשר לתרגמו גם לשמחה מזמור שיר, שיר ששימש השראה למלחין בטהובן בכתיבת הסימפוניה התשיעית שלו, המוקדשת לרוח ולחירות האדם. את השיר של שילר למדתי בבית הספר התיכון בתל אביב. למרות שלא הוספתי אותו לתפילת 18 שלי בכל בוקר, אבל את הבית שאצטט אני זוכר כי השפיע עליי מאוד ועמוקות. ובו המשורר מתאר את המקור ממנו אנו שואבים את חירותנו וזכויותינו, מהכוכבים במסילתם. אציין גם שאירופה בחרה בשיר הזה כהמנונה. השמחה הינה מנוע, אשר ינה מלא תבל, בזכותה עולם הינוע, גלגלה והיא תגלגל, מנבטים פרחים תפריח, במרחב גרמים תגול, מקצה תבל חמה תזריח, תגל נסתר מעין הכל, כגרמי שחקים ילכו, במסילתם בשמי מרום, לכו אחים בגיל ותום, כגיבורים את ינצחו. לא תרצח הוא הציווי האולטימטיבי בתורה, האוסר על קטילת אדם. בעיניי זהו ציווי מוחלט, ולא התייחס לפרשנויות של ראשונים ואחרונים, כולל תורת המלך, פטריה רעילה וממאירה ביותר על הרעיון האוניברסלי של הציווי. את שני הרעיונות המכוננים הללו, ישראל, הקוראת לעצמה דמוקרטית, מבזה ומרוקנת מתוכנם. את המקור ההומניסטי של הדמוקרטיה הם דוקרים בחרב ומשאירים אותו לדמם בראש חוצות. וכמו קאטה הזקן ברומא, גם אם עלה אתכם קצת, אקרא לסיום הכיבוש והאפליה בישראל. אני מכיר מקרוב מאוד את עבודתם המשותפת של רמי ובסם בשנים האחרונות, מאות רבות של הרצאות משותפות בארץ ומאות נוספות ברחבי העולם. שניהם מתארים יחד, למי שעוד לא היה ולא שמע, בצורה סימטרית את מחוביו הנוראים של הסכסוך הישראלי-פלסטיני מהזווית האישית ביותר ומשני צידיו של המתרס. כל מי שנכח בהרצאה כזאת יודע היטב כמה היא מטלטלת כל שומע. לפחות בהרצאות בהם אני נכחתי, לא נשארה עין יבשה. אנסה להגדיר ולייחד את הפעילות של בסם ורמי, שמזכה אותם בצדק רב בפרס החשוב על זה, על שם ישעיהו ליבוביץ'. מה הופך את הצמד המופלא הזה לכל כך מעורר תקווה? אין ספק שהשכול שמחבר בין בסם ורמי מעצים את קריאתם. העובדם הנוראי, אובדן הנוראי של סמדר, ביתם של נורי ורמי, ושל אביר, ביתם של סלווה ובסם, תשלו המחיר האולטימטיבי על ידי שתי המשפחות, ארמין ואלחנן, שנמצאות כאן, משמש רמקול ומזמן מטבע הדברים יותר הקשבה. דווקא בימים אלה, בהם ההנהגה הישראלית משדרת את המסר המעוות, שהשכול הישראלי כבד מזה הפלסטיני, כל כך חשוב להמחיש שאין הבדל בעוצמת השכול והכאב. כל מי ששמע את סיפורם של רמי ובסן, מבין שהכאב זה בשני הצדדים. ולכן כל כך חשוב שהסיפור המשותף הזה ימשיך להישמע בישראל ובפלסטין. אין ולא היה בעבר זמן חשוב יותר לומר שהכאב והשכול זהים, כאשר מנגד ניצבת תזה הפוכה שבעיניי אפילו מסוכנת. אני תקווה שהפרס על שם ליבוביץ' ייתן לסיפור של רמי ובסם הכל כך אמיתי עוצמות נוספות. אבל יש כאן בנוסף שני נדבכים שלדעתי מעצימים עוד יותר את המסר. הראשון הוא הביחד. אויבים אחים. רמי ובסם ניצו את כל המחיצות, המחסומים, החומות, והצליחו להתחמק מכל ההסתות והספינים הלאומניים.
דווקא הם שאמורים היו לשנוא יותר מכולנו, הפכו אחים וסוחרים יחד שכם אל שכם כנגד הזרם. הנדבך הנוסף הוא המאבק מול הקונסנסוס. רמי ובסם אינם חותרים יחד כנגד הזרם בנהר מצוי, הם חותרים יחד נגד הזרם במעלה ההר, במעלה המפל, ועושים זאת תוך ניפוץ המוסכמות בשני צידי הסכסוך. קשה מאוד נפשית, חברתית, ולעיתים אפילו כלכלית, לשבור קונסנסוס. זה נשמע אולי פשוט וגם נאיבי, שנינו יחד נגד הקונסנסוס, אבל זה לא פשוט ולא נאיבי, בעיקר בימים בהם הקונסנסוס הוא כל כך פלגני, כל כך אלים פיזית ומילולית, הוא מלווה בהשלטת שנאה, הפחדה ופירוד, לעתים על ידי השלטון עצמו. For me, the language of love is English. And Rami and Bassam, or perhaps the most valuable friends that I ever made since my son was killed. I remember standing at the first Hafganah that I went to without David to get out of the occupied territories, and I suddenly felt so alone. And suddenly Rami appeared. And there are two kinds of crying, one from the eyes and one from the gut. And he allowed me to cry from the gut. And since then, he's been a very precious friend. I can phone Rami at any time and ask for the most extraordinary favors. And he's always there, and he's always a shoulder, not only to me, but to the whole of the parent circle. It is so important to know that if you need somebody to be somewhere and to be by your side, that person is always there. Bassam, I can't tell you how honored I am to travel with you all over the world, how honored I was to open J Street together with you. 1 minute of silence for thousands and thousands of Jews to realize that our tears are the same color. It was so extraordinary always to see you talking in a synagogue on Yom Kippur in front of 2,000 people and watching how you influenced them and made this emotional breakthrough that I had never seen before. It is the real basis of an equal partner is to go somewhere and know that that person can talk instead of you and you would feel completely safe. And I think it's enough for you to know that for me, the most important person to mediate with the man who killed my son is you. I trust you more than anybody else within the whole framework of the parent circle that you will work in my interest and the interest of peace. It is so extraordinary to look at the two children you produced. You have to be so proud. You know, I know you have other children, but I have a special love for Arab and Igal because I watched them. Yes, you should clap for them. Because they are the future. To watch them in Belgium, and if any of you have time, open the internet and watch them and see how these two beautiful kids who could have gone on the path of revenge have become such spearheads for the next generation. So I'm so glad you got this prize, and thank you so much for being who you are. באופן מפתיע, אולי אני לא אדבר היום על הכיבוש. אני לא אדבר על הכיבוש. אתה רוצה ללכת? אני מניח שרוב היושבים כאן שמעו על קיומו של הדבר הזה, וחלקכם ודאי עושה ימים כלילות כדי להיאבק בה, עוול והאסון שהוא גורם לכולנו, ואני חושב שקצת קשה לחדש בעניין הזה. אני רוצה להתחיל לדבר על ייאוש ועל תקווה. במסגרת הפעילות השוטפת שלנו בפורום המשפחות, בלוחמים לשלום, אנחנו חווים כמעט בכל מפגש שאנחנו מקיימים אווירה קשה ומתלהמת.
לפעמים התחושה היא כאילו פסענו ממש אל תוך לאור הפעור של הר געש מבעבע, יותר ויותר אנחנו נתקלים בכמויות מפחידות של שנאה רותחת, של בורות, משוואת, צעקנות, גסות רוח. זה לא נעים, זה קצת מפחיד. במקרים רבים אני מוצא את עצמי מסתתר מאחורי גבו הרחב של אחי הפלסטיני עד יעבור זעם. האווירה הנוראה הזאת הולכת ומסתררת היום כמעט בכל מקום. בבתי הספר, בקמפוסים, ברחובות, בצמתים, בתקשורת, היא מזכירה למי שרוצה לזכור את ימי הדעיכה של הרפובליקה הוויימרית. השורות מתיישרות מימין לעד שמאל. התקשורת מתגייסת, מתלהמת, מתקרנפת. יש באוויר שילוב נפיץ של קורבנות, גזענות, פחד, כעס ושנאה תהומית. למחנה שלנו הימים האלה הם ימים של ייאוש עמוק. ימים של מועקה וחרדה, קשה לנשום. קשה למצוא שותפים לדרך, כל אדם שני שאני פוגש מדוכא עד אפר. חסר תקווה, אווירה קשה מנשוא. ונראה לי שהסיבה המרכזית לדבר הזה היא שרק היום, אחרי 40 שנות שלטון, הימין הישראלי מתחיל לעכל את ניצחונו ההיסטורי וליישם את תורתו במלואה. רק לאחרונה, אחרי 40 שנות שלטון, מסתכלים מנהיגי הימין ימינה ושמאלה ומבינים פתאום שהם לבד. שאין אף עלה תאנה שמאלי, ציוני, מרכזי שיחסה על ערוותם. שסוף סוף הם מושלים לבדם ועושים דברים שמעולם לא העזו לעשות, והיום הם מעזים ועוד איך. קשה לתת תקווה בימים האפלים האלה, אבל ייאוש לא יכול להיות תוכנית פעולה, ומועקה לא יכולה להיות בסיס לשום פעילות. צריך תמיד לזכור את שאמר פעם הדוקטור מרטין לותר קינג, שרק בלילות השחורים ביותר אפשר לראות את הכוכבים מנצנצים. לכן נדמה לי שהתקווה יכולה לבוא מהעשייה. אני מאוד הופתעתי שהייתי בכמה בתי הספר לאחרונה, אולי 5-6 בתי ספר, ובסוף אני שואל, אתם יודעים מי זה ישעיהו ליבוביץ'? לא. כאילו השם נשמע יהודי. ליבוביץ', אבל אף פעם לא שמענו על זה. וזה אחד מהבעיות, שומעים על הפילוסוף היהודי החדש, בנט, מירי רגב, לפיד. אם אנחנו מאבדים את הערכים, אנחנו לא שווים. זה אחד מהבעיות בסכסוך הפלסטיני הישראלי. ויותר קל להתאמת, לתקוף, את הישראלים, את הכיבוש, את האחר, ומאוד קשה לראות עצמך ולתקוף עצמך. אני בו גם בשבילכם, אבל במקור בשבילי, בשביל העם שלי, בשביל הפלסטינים, שאני רואה שילד בן 11 חושב לקחת סכין והולכת לדקור, זה פשע פלסטיני. זה לא התפקיד של הילדים שלנו. אנחנו מחנכים אותם ומגדלים אותם על אהבה, על חיים. לצערי, זה הפך להיות שגרה. נכון, אחד מהסיבות זה הדיכוי. ובזה קל מאוד להסתכל מהצד הישראלי על אנשים הללו שהם מקדישים את המוות. ילד בן 11 הולך למות, אז מקדישים את המוות. וזה מייצר תרבות של מוות. אני אומר את זה למישהו פלסטיני שזה בשע, ואומר לי, אבל תגיד לישראלים, שיפסיקו להקדיש את המוות. מה? הם שונים. שיפסיקו לשלוח את הילדים שלהם לכבוש אותנו. שיפסיקו לשלוח את הילדים שלהם לצבא ללחם בנו, כדי שאנחנו לא נהרוג אותם. שיפסיקו לכבוש אותנו, אז הילדים שלנו יפסיקו להיות קורבנות, ולהפסיקו להיות רוצחים. זה מאוד עדדי. אני חושב ש- our freedom first, החופש שלנו קודם כל, לא נתנהג בצורה יפה תחת כיבוש. אין דבר כזה. זה לא יקרה וזה לא קרה. אפילו אחרי 1,000 שנים.
ואתם אף פעם לא תדעו את הטעם הזה של הביטחון בלי לסיים את הכיבוש. אתם חייבים, אין מה לעשות. בגלל שאנחנו בני אדם, אנחנו נמשיך להיאבק, ולצערי, דרך המאבק הזה, הפכנו להיות חברה מאוד אלימה. וזה חוזר לנו, ואני אחזור למסור, מורלס. מוסר, אם אתה מאבד או הורג את המוסר בשכם, בחברון, ביריחו, אתה גם תחסל אותו בתל אביב, בהוד השרון, וגם באילת, אין מה לעשות. אנחנו רואים איך הכיבוש משחית שני חברות, זה הורג את הפלסטינים, אבל זה משחית את הישראלים. המטרה שלי שאני מדבר עם ישראלים, שידעו כמה הכיבוש משחית אתכם, גורם לכם לאבד את האנושות, אתם לא רואים את החברה הישראלית. באותו מידה זה הורג אותנו. במצב לא נורמלי אתה אף פעם לא תתנהג בצורה נורמלית. הפחד, למי שלא יודע, אני השלמתי את התואר שני שלי על השואה. אז אני יודע מה זה פחד. זה פחד אינסופי. עד מתי אני יכול לשלם את המחיר של הבשע הזה שאני לא עשיתי כפלסטיני? לצערי, וגם ליבוביץ' אמר, שהישראלים מצאו את היהודים שלהם בארץ ישראל. ואני כתבתי בתזה שלי שאני מתבלל שהפלסטינים לא ימצאו את הפלסטינים שלהם. יש לכם שמות קשות, הכי קל זה ליבוביץ', כבר שבוע אני מנסה להגיד את זה. אני רוצה להודות לכולם, בלי יוצא מהכלל, בלי שמות, אבל אני חייב להזכיר איש גדול וענק ואמיץ שהקים פורום המשפחות השכולות, יצחק פרנקנטל. אני לא יכול לתאר את החיים שלי ואת המשפחה שלי בלי רמי וגם משפחתו. ואני רוצה להגיד לבת שלי, עביר, זכרונה לברכה, שהייתה בת 10, לא הייתה לוחמת, לא יודעת מה זה פתח ומה זה חמאס ומה זה שעס, שנהרגה בכדור גומי מילד בן 18 וחצי, חייל ישראלי. אני בו בזכותך, אני בו בשבילך, ואני מקווה שאת גאה בי כאבא. ואני אומר לערב וערים ומוחמד ואחמד והיבה ולנכד שלי ג'וד, ואני אומר ליגל וגיא, הילדים של האח שלי רמי, אנחנו נעשה את הכל בשביל להשיג את המטרה, לעשות שלום, לגשם את החלום שאתם צריכים לחיות בשלום. אנחנו אחראים ואנחנו לא נאכזב אתכם, פלסטינים וישראלים. תודה רבה לכם.